צילומים שלי באים מעולה. צילומים שלך ברוב הזמן מצלמים טרגדיות. למה? למה? זה כמה סרטים עשיתי בלי טרגדיות, מה? היא באה מחדר פיסונים. איך אתה מצלם אותי עם שוודי, כמו איזה אינסטלטו, עם מפתח... תביא אותו לפה, נכבר לך שמאל. זה מאוד. מה לבותה? תבוא על הזמן! תבוא לנו את הסמדים! טוב, טס פלייט עבר בשלום. איך הוא התנהג בחינת פרזה? מדהים, מדהים. נוח, הכל. טריינר. אז זה המשקל שלו שאתה מתנגד. טריינר. זה המשקל. מעולה, גם בצפה פה בזה. כן. בנחיתה, טריינר. המשקל פי! יופי, יפה. לא יודע, הוא... טס מהר, היה בסדר גמור. בוא נעשה עוד... בטח, יאללה. עוד כיוונים קצת כזה ועניינים ותשתושים. טוב, סיני וגילי הולכים לקבל כיוון מחדש. תגיד לי, מה הסיפור שלך? אתה דפוק. זה המטרה פה, זה לא שמטרה אחד הבא, זה לא. לא, אני רואה שעבדה עם האפפן, אבל למה לא ביטלת את האמרה? לא הבנתי למה אתה ממשיך לנסוע. פריסת גלגל שמאל. מה? וואלה? דבק הסיני המסריח.